וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים, מה נשמע, מה שלומכם? תודה שבאתם, הכנו לכם היום הפתעה, זה לא מובן מאליו בינינו, שתדעו, והכנו לכם היום הפתעה, גרפיקה חדשה, טאדאם! איזה יופי! איזה, נו, מה אתם אומרים? אמא, מה את אומרת? מה קורה? טוב, תראו, התקבצו פה כמה אנשים שבאו במיוחד בשבילכם, כן? ואני רוצה להציג אותם בפניכם, אפרת שואה מילדסיימר. ערב טוב, ערב טוב, מברוק על הגרפיקה. ראית? תראי איך את יפה בגרפיקה הזאת. משהו. נכון? זה לא הגרפיקה, רק תן לי להגיד לך. זה גם בגרפיקה הקודמת. לגמרי, בכל גרפיקה. הכל נהדר. באמת? איזה שקט ורגוע, לא מכירה את האולפן באנרגיות כאלה. בפורמט קורונה. יש לנו עוד שניים בתל אביב. אז אתה אומר לא להתלהב יותר מדי. תכף תראי אותם. אוקיי. בסדר? אבי גרינצייג, רבותיי, מה קורה? תשמע, אני באמת כואב לי היום. מה קרה? הפטירה של שלדון. זה. אתה יודע, אנחנו מסתכלים על זה מרחוק, איזה טייקון אמריקאי שקצת עשה פה רעש. צדיק. זה אדם שבאמת היה אכפת לו. אני לא מדבר על כל הדברים שהוא תרם פה וכל הזה, וזה ממש כואב הלב, באמת. טוב, אנחנו נדבר עליו כמובן. מן הסתם. בסדר? טוב, תראו לנו בבקשה את הפריים מתל אביב, אפשר לקבל את תל אביב. או, איזה יופי! בתיה כהנא דרור בפינת השמאלני המוכה והעמוקה. מה נשמע, בתיה? על הכיפק, רק מדייקת, לא שמאלנית. כן, כן, אבל אני חייב להגדיר אותך ככה. אנחנו עושים פה פייק שמאלנית בשביל שיהיה כאילו איזה מישהו, אבל אנחנו בעצם מזייפים פה בעניין הזה. בסדר, אל תדאגי, הכל בסדר. ודרור קפח, הישר מחדרה! מה נשמע? ערב טוב, היא לא שמאל, היא מרכז, אין דבר כזה כבר שמאל, אתה יודע, הכל מרכז. אין שמאל, אין ימין, בדיוק. יפה. טוב, הכל בסדר שם בתל אביב? מעולה, מתגעגעים לירושלים, אבל נסתדר. לא, דווקא נחמד פה מאוד. אתה רואה שהיא שמאלנית. בתיה אומרת שהיא לא מתגעגעת לירושלים. אמרתי לך שאת שמאלנית? לא, בכלל לא, אדרבה. אווירה אחרת לגמרי, וזה לא שמאל בהכרח. אוקיי, טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? האירועים שאנחנו חווים עכשיו הם בעצם מפגש של שני דברים. מרוץ אדיר. בין התפשטות המחלה והפצת החיסונים. אנחנו מקדימים את כל העולם בחיסונים, עם מיליוני החיסונים שהבאנו, וקופות החולים והמערך הרפואי שלנו עושים עבודה הירואית שכרגע תגיע, אני מקווה עד מחר, מחתיים לכל יותר, ל-170 אלף חיסונים ביום סי עולמי. אבל באותה עת אנחנו נלחמים גם בהתפשטות המחלה שהגיעה כבר ל-10,000 חולים מאומתים ביום. זה קצב גדול מאוד. אנחנו יכולים לנצח. טוב, 10,000 מאומתים ביום, והיום אמר לי יולי אדלשטיין שזה עוד יעלה קצת לפני שזה ירד. בימים הקרובים, עוד יום יומיים, יש מצב לעלייה מעל 10,000. אבל אז בעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו נתחיל להיחלץ מהמגיף. מה את אומרת, אפרת? אני אומרת שאני פחות מוטרדת מהעניין החיסונים, אני פחות מוטרדת מעניין המוטציות, אני מוטרדת מהחוסן שאחרי החיסון, מהסגר ומהסדר שאחרי הסגר. חברים, יש פה קורונה כלכלית, מגפה אחרת, מסוכנת לא פחות, דיני נפשות לא פחות. אנחנו מדברים על למעלה מ-100,000 דורשי עבודה, 20,000 מהם מפוטרים לגמרי, ואין שום מערכות, הכל לטווח קצר, לא רואים את היום שאחרי, מאוד מוטרדת. מה שכן, שמעתי על מינוי מעורר תקווה היום, מנכ״ל חדש למשרד האוצר, ומהיכרות אישית, זה דווקא שכן מפיח. טוב, אני לא מסכים עם העניין הכלכלי, דווקא פורסם, בימים האחרונים פורסם שהגירעון הוא פחות ממה שפחדו שיהיה, והתחזית יותר טובה ממה שחשבו. ועדיין הוא פי שלוש מהשנה דשתקד. חברים, זה ברמת המאקרו. לא, בסדר, הייתה מגפה. יש פה אנשים, בסדר. אבל יחסית ל-OECD, יחסית לעולם, מצבנו טוב. בדיוק, הכלכלה הישראלית חזקה, היא לא תלויה בתיירות כל כך למזלנו. שלו, במה שהוא משקיע בחיסונים, אז הדברים יראו אחרת. אין קשב, אין הערכות, אין חזון, אין צעדים. קודם כל צריך להפסיק את המגפה. לצד, לצד, מודל חלק, אנשים לא רוצים לעבוד. אני אמשיך על הבית הכלכלי. קודם כל, המצב הכלכלי, ברוך השם, הרבה יותר ורוד ממה שהיה יכול להיות חלילה, וגם ביחס לעולם. ועדיין שחור משחור. ואני יכול להגיד לך משיחות שלי גם מאנשים באוצר, שהצפי הוא שתוך שנה-שנתיים אנחנו נהיה 90% מחוץ לזה, שבאמת בצורה מצוינת. ובנושא של החיסונים, שכן חשוב להדגיש אותו, אנגליה, שכעת נכנסת לסגר של חודשיים, ראיתי היום שאילתה בפרלמנט הבריטי. חבר פרלמנט שואל את השר, האם הוא כבר דיבר עם גורמי המקצוע בישראל כדי להבין איך ישראל הראשונה בעולם שמנצחת את המגפה? אנחנו נהדרים בחיסונים. ואולי משהו להתיק מאיתנו. אנחנו ציון נכשל בכלכלה. דרור.
בתיה, דרור, כן. אני מתפלא עלייך, אפרת. מה זה היום שאחרי? את יודעת, זה כמו לא עלינו שנכפית עלינו מלחמה. אז לצערנו יהיו הרוגים, לצערנו תהיה מה כלכלית. אז חושבים מה קורה שהמשק יחזור לשגרה. עדיין ממשיכים במודל החל"ת. נכון, נכון, אבל רגע, בואי נצא. בואי נעשה צעד, בואי קודם כל נצא מהדבר הזה. ברוך השם הבאנו חיסונים, אבל תסתכלו רגע טיפה לאחור, הזיכרון שלנו קצר. מה היה פה לפני שבועיים? אתם זוכרים איזה אירועים ואיזה חגים היו פה? קריסמס, חג מולד, סילבסטר, נוביגוד, כל הדברים האלה? אז הנה המחיר. טוב, ברור שהחיסונים זה דבר משמח. אני תמיד חושבת על האישה ועל הגבר האלה שיושבים ליד ביבי כשהוא מצטלם עם המתחסן החצי מיליון, המיליון והמיליון וחצי. אם מישהו שאל אותם, הם מוכנים להיות בפריים. זה מאוד מטריד אותי, האזרח. מאוד חשוב. זו סוגיה מאוד חשובה. לא, אני מאוד שמחה שהם מתחסנים, אבל אני תמיד שואלת את עצמי, האם הם בחרו לעשות את זה או מישהו כפה עליהם להיות חלק מאיזה מסע, חלק מאיזה קמפיין כזה של הבאנו חיסונים, ובלי להפחית בחשיבות של החיסונים ושל העובדה שמדינת ישראל נכנסה למבצע אדיר, שחלק מהמבצע התודות חייבים להינתן לצוותים הרפואיים, לקופות החולים, לכל מי שיתארגן בצורה מזהירה. אנחנו רק מקווים שזה באמת צעדים ראשונים לקראת התמודדות עם המשבר הכלכלי, כי זה באמת הדבר הבא. אני רק רוצה לעדכן אתכם שאני התקשרתי היום למשרד הבריאות, אמרתי להם שהייתי חולה בקורונה, ואמרו לי, אתה לא מקבל חיסון. לא מקבל חיסון ולא מקבל דרכון ירוק, ואני מרגיש מופלא ומקופח. רק שתדעו את זה. אגב, יחסנו, כן יחסנו, זה בשלב יותר מאוחר נראה לי. לא יודע מה, שיעשו לי בדיקה סרולוגית. למה אני צריך להיות מקופח? אני נשמע לי שבתיה מאוד מפחדת שאולי האלה שהצטלמו עשויים גם רחמנא ליצלן להצביע מחל אחר כך. זה נשמע לי הפחד שלה. אני קורא לכל מי שישראל חשובה לו לוותר על האגו ולהתאחד עכשיו. לפיד, חולדאי, בוגי, שלח, ליברמן, ניצן הורוביץ, שמולי, זליחה. בואו וניפגש עוד היום. נמצא את השיטה, נמצא את הדרך, נמצא את המשותף לכולנו. טוב, זה לא ממש עבד. חלק הודיעו כבר ישר שהם לא באים, אפילו זליחה הודיע לו שהוא לא בא, כן? לאן הוא הגיע מסכן. אבל לפיד לא ענה, חולדאי לא ענה. לא יודע, יכול להיות שיהיו שם חיבורים. היום היה סקר בחדשות 12, ראית את זה? כמה החיבור שלהם מביאים, עושים את כל החיבור? אני אגיד לך מה לא הגיוני. 25 מנדטים? זה פחות אפילו, אבל זה גם לא הגיוני כל הסיפור הזה של החיבורים. כי אני אגיד לך משהו על סמוטריץ', ספציפית בסקר. יש סקר היום... שסמוטריץ' בסקר לא עובר. שלא עובר, אבל הוא 2.5%. והגוש עם בנט 58 מנדטים. אז איפה היו שלושת המנדטים האלה? אני לא מבין. אתמול היה גם 58 לגוש. נוספו שלוש לסמוטריץ', הרי שלוש בפוטנציאל כן יש לו. 2.5% זה שלושה מנדטים. איפה הם היו אתמול בסקר? באיזה סקר? צצו מהאוויר, בסקרים הקודמים. זה סקרים שונים, זה סקרים אחרים, אני לא יודע. משהו בכל המערכת הזאת שהסקרים אף פעם לא מתחבר לי למציאות. טוב, זה ברור, נו. אבל אני אגיד לך משהו על גנץ, זה באמת רחמים, ליבי עליו, כאילו, אתה יודע, לא נעים, לא מדבר על זה ליחה, דני יתום, אנשים שאתה לא זוכר את שמם לא סופרים אותו, לא לפגישה, להגיע איתו, אפילו להצטלם איתו, משהו, הוא פשוט נהיה נטל אינטלקטורלי. זה מביך. כן, כן, אנחנו איתך, בתיה. טוב, קודם כל. כן, קודם כל אנחנו לא יודעים, יכול להיות שכן יצטרפו אליו, הכל עוד פתוח, יש לנו עד 4 בפברואר, יכול להיות שיהיו ייחודים, אין לזלזל. אבל תראו, מה שעצוב פה זה שאנחנו רואים פה מפלגת בלון, שבאמת רצה על עניין אחד, מאחוריה באמת לא היה חזון ולא מטרה. איפה הייתם לפני שנה? רגע, אל תגיד לי איפה הייתם. ובעיקר לא חיבור לשטח. לא היה מאחוריהם אנשים. נכון, הם שכנעו את הציבור, שאם רק לא ביבי, זה הדבר, ואנשים הצביעו להם. ויש 1.25 מיליון אזרחים שהצביעו להם, אבל תראו את הקריסה שבאמת מצביעה על דבר חלול. לא היה אנשים מאחורי הדבר הזה, והגענו לאן שהגענו, ואני חושבת שזה לקח גדול מאוד לבחירות הקרובות שלנו. רבותיי, תצביעו למפלגה שהיא מחוברת לאנשים, שהיא מחוברת לשטח, שהיא מביאה חזון, היא לא מביאה רק לא ביבי או רק כן ביבי, שמביאה עוד ערך מוסף. את מכירה מפלגה כזאת? זה אני חושבת הלקח הגדול מהדבר הזה. כן, אני מכירה. מי? למשל ישראל ביתנו. למשל ישראל ביתנו. מפלגה... שתקה. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה שבינתיים. ישראל ביתנו מחוברת לשטח? לא הבנתי. ליברלית. ציונית, ליברלית, יהודית, בעלת חזון. מה, ישראל ביתנו? מציעה סדר יום. עם ההסתה האנטישמית נגד החרדים, זה היהודית? זה לא אנטישמית, זה...
זה ניחוח אנטישמי. כל דבר שאומרים... ניחוח אנטישמי. זה גם יהודי וגם ליברלי. כל דבר שאומרים נגד חרדים, וגם לא נגד חרדים, נגד פוליטיקה חרדית. כן, כי אם זה היה נגד ערבים, לא הייתי יושבת בשקט, והיית אומרת שזה הסתה. סליחה, אתה משווה בין ערבים לחרדים? באתי, 30 שנה... חרדים הם אחר. ערבים הם לא בני אדם? אנחנו אותו עם. העם היהודי, החרדים הם חלק מהעם היהודי. ערבים זה מיעוט. מיעוט לאומי שנמצא פה, זה משהו אחר לגמרי. הציפייה שלי, הציפייה שלי מהציבור, סליחה, לכולם, ראינו מה קרה פה בקורונה. הציפייה שלנו מהציבור החרדי להיות חלק מאזרחי מדינת ישראל, להיות סולידרי. המצב בקורונה אצל הערבים היה פי 10 חמור מאשר אצל החרדים, ומה ששמעו בתקשורת זה רק אצל החרדים. אוי, באמת. אסור להגיד, כי הם מיעוט, אסור להגיד עליהם משהו. די, תפסיקו, אתם מתעלמים מהנתונים ומהעובדות. שמע, ינון, תקשיב. היום פורסם שהעלייה במגזר החרדי היא פי שלוש מכל החברה הישראלית. על מה אתם מדברים? טוב, אני חייב להגיד, אני באמת, אני מסיר... זה פורסם עכשיו. אני באמת, אני מסיר את הכובע, אני מעריץ את היכולת האקרובטית של השמאל לשנות את הדעות כל שעתיים. איך בני גנץ, שעד לפני חצי שנה היה המשיח, פתאום נהיה מפלגה בלי חזון, פתאום מותר להסית נגד ערבים, נגד חרדים, זה לא אנטישמי וזה מותר כי הם חלק מאיתנו. ערבים וחרדים הם פתאום לא אותו דבר. כשצריך להפלות את החרדים לרעה הם לא אותו דבר. כל הזמן מסבירים לנו שכולנו אותו דבר והכל אותו דבר. רק כשמגיע פתאום האזור הזה, פתאום החרדים הם לא אותו דבר. אבל תשמע, לגופו של עניין, בני גנץ, כמו הילד הדחוי הזה שאין לו חברים ומזמין ליום הולדת שלו ואף אחד לא בא, ככה זה נראה, וחבל שהוא לא קרא לאיחוד גם לברק כהן וסדי בן שטרית. כן, כן, דרור, הפעם אני מסכימה איתך, תתפלא. זה נכון, ניסו למצב אותו כמבוגר האחראי, יצא לגמרי הילד התמים, הקטן והמנודה, אבל אני רוצה רגע משהו על העובדה שסמוטריץ' לא עובר את אחוז החסימה. אני מאוד שמחה על הסקר הזה. אני חושבת שחטא ההיבריס והגאווה עלה לו קצת השתן לראש יותר מדי דווקא. הוא עשה כברת דרך. למה הוא תותח? לא, אני חושב שעובר. תותח עשה כברת דרך מאוד יפה, עשה קלירנס יפה, לא? נתן עבודה טובה במשרד התחבורה. אני שומעת איך אנשים מדברים עליו. אני אגיד לך משהו, הוא גם עובר, בעיניי הוא עובר בטוח. אבל הוא יביא יותר מחולדאי. אני חושבת שהפיצול הזה מסוכן, הוא מביא יותר מחולדאי. הוא לא נכון ערכית, אידיאולוגית וגם לא פוליטית. אני ממש שמחה שיש פה איזושהי נורת אזהרה. ימים יגידו, נראה אם הוא ירוץ לבד. רק הערה אחת, תראה את התקשורת כעת לוחצת עד ה-4 באפריל, לסגור את הרשימות, לאחד את הרשימות, כי הם מבינים את הסכנה שבשפת מנדטים. הם מבינים את הלזה. נו, באמרים, דרוקר נותן להם בהכוונה, איך נותן להם ב-12, הכל בסדר. טוב, חבר'ה, יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה, תחזרו אלינו, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, אתם רואים גרפיקה חדשה, אם מתחברתם אלינו עכשיו, אז אנחנו ביום חגיגי, וברוח זו, אני ממשיך. לכולם, אני עלי סלם, ראש עיריית נצרת, אני תומך בנאיל זועבי, אני מכיר אותו מקרוב, גם קרוב לשבחה, ואנחנו נתמוך פה שיהיה בכנסת, עם ביבי. תודה רבה לך. טוב, כנראה את זה, זה סוג של קמפיין של זועבי שהוא רוצה להיות משוריין בליכוד, אבל אנחנו שוב בדיון, מה קורה לערביי ישראל? מה קרה פה? אני אגיד לך, שתי דברים קורים, שתי תופעות. אחת זה שבכלל אחוז ההצבעה שלהם שימרי בסיבוב השני והשלישי הולך לרדת דרסטית, זה אחת, ומתוך אלה שכן יגיעו להצביע, אנחנו נראה אחוז הרבה יותר גבוה לליכוד. אגב, זה לא דבר שלא היה קיים. אבל למה? למה? כי יש שתי דברים. קודם כל הם זיהו שנתניהו יודע להתייחס נכון, הוא לא שולל ערבים, כמו שניסו תמיד לצייר את זה. הוא מבדיל בין אלה שהם פוגעים ושמחפשים לפגוע במדינת ישראל, לבין אלה שמתנהלים איתנו. אבל הוא תמיד אמר את זה, לא? אבל הם לא הפנימו את זה. עכשיו יש הסכם שלום עם בחריין, עם מרוקו, עם סודן. פתאום זה נהיה מעשי. כן, נתניהו הוא טוב, הוא זורם לגמרי עם הערבים. אז אפשר להצביע לו. והדבר השני, הם מאמינים במפלגת שלטון. הם מבינים שמפלגת שלטון זה הדרך היחידה באמת לקדם אינטרסים שלהם. לתחנות משטרה, בתי ספר, רווחה, כל זה. למה את צוחקת, בתיה? כי פתאום הם מאמינים במפלגת שלטון. מה קרה קודם? תראו, רבותיי, הנושא של אלימות בחברה הערבית זה נושא קריטי. אין ספק בכלל. עכשיו, זה שמטפלים בו רק ערב בחירות, זה פשוט, אתם יודעים, זה כמו בסרט סלח שבתי, שמביאים את הנוטעים ומביאים את התורה וזה, ועוקרים. לא דיברו על אלימות. זה נושא קריטי שחייבים לטפל בו לא בתקופת בחירות, אלא בין תקופות בחירות, ולטפל בזה כמו שצריך, כי זה נושא שמאיים גם
גם על החברה הישראלית. זה זורג, הרי האלימות הזאת זורגת בסופו של דבר. אבל לא דיברנו על אלימות, בתיה. לא, אז אני אומרת, יפה שעכשיו מוקצים משאבים ועושים דברים, אבל זה נראה לא טוב, זה נראה מגוחך. איפה אנחנו, איפה הרפורמה הענקית? מה שמגוחך, תראי, בתיה, מה שמגוחך זה שכל התחזיות והתיאוריות של השמאל מתנפצות, אז הוא ממשיך לדפוק את הראש בקיר, אולי הקיר בסוף יישבר. הערבים בסוף מבינים, מי שנתן להם את תוכנית 922 והעביר 14 מיליארד למגזר הערבי, זה ממשלות הימין, לא השמאל. מי שהביא לפה יותר הסכמי שלום, זה ממשלות הימין, לא השמאל. עד רבה, שזה יימשך גם אחרי הבחירות. מעולה, עד רבה, אשרנו. אני לא מתלהב ממועמד ערבי, אלא אם כן לדעת מה תפיסת העולם שלו. זאת אומרת, אחלה שהוא ערבי. אם הוא תומך במדיניות הליכוד, תומך במדינה יהודית, תומך במדינה ליברלית, תומך במדינה שמעניקה זכויות לכלל האזרחים, אהלן וסהלן, אבל אם הוא בא להיות אחמד טיבי בתוך הליכוד, אז זה שהוא ערבי לא עושה עליי רושם. אני מסכימה עם הניתוח של אבי, זה לגמרי אפקט הדומינו, בעצם שראשיתו באמת בכל הסכמי האמירויות וכו, באמת הם רואים איך האינטרס שלהם הוא לפני הכל. אני דווקא מברכת את זה, אמנם זה רק בתקופת בחירות, אבל אם בחירות מביאות לתנועה בכיוון הזה, דיברת בהקשר של אלימות, אבל גם בהקשר של הדאגה באמת לחברה הערבית, דיינו, זה משהו שאני מוכנה לספוג אותו בתקופת בחירות, בהחלט. בכלל, אני לא אוהב את הטענות האלה שרק לתקופת בחירות, הרי משריינים מועמד, מתי שריינו אותו? רק בתקופת בחירות, הרי זה שריון של מועמד. טיפול במגזר הערבי, אמיר אוחנה טיפל עוד לפני הבחירות. ולהעביר את תוכנית 922, להעביר את תוכנית 922 הייתה עוד הרבה לפני הבחירות. לא משוכנע לגמרי שההליכה ביחד תיתן יותר מאשר ההליכה הנפרדת. אני ממש לא משוכנע בהנחת היסוד הזאת, וזה דבר מאוד חשוב ללמוד מתוך ההיסטוריה הפוליטית שלנו, מקרים שבהם היו חבירות, אבל החבירות של אחד ועוד אחד הביאו אחד וחצי. טוב, הוא צודק פה גדעון, כי לפי הסקר של 12 הערב, הוא מקבל 16 מנדטים אם הוא רץ לבד. אגב, זו ירידה של 5 מנדטים בחודש האחרון. מאז תחילת ה... כן, מאז ההתחלה 5 מנדטים הוא ירד. ובנט מקבל 13, ואם הם רצים ביחד, מה שאגב שניהם אומרים שהם לא רוצים, אבל בכל זאת בדקו את זה משום מה, אז זה 25 מנדטים. דרור. תראה, אני לא חסיד של החיבורים, מאז שראיתי את החיבור בין הליכוד לישראל ביתנו, אתה זוכר בבחירות לדעתי 2013 זה היה. אתה רואה שבסופו של דבר השלם הוא פחות מסך על הקו. לא עכשיו, תמיד. זה נכון, לא, זה נכון במפלגות שמקבלות דו ספרתי. אבל אם זו מפלגה שהיא על אחוז החסימה, אז באמת הסיכון שלה הוא מאוד מאוד גדול. אני גם חושב שסער ובנט בכל זאת יש ביניהם הבדלים. עם כל הכבוד לסער, אנחנו לא יודעים עדיין מה התפיסה האמיתית שלו בנוגע לישיבה עם ממשלת ימין, שכרגע זה נראה רק עם נתניהו. לעומת זאת בנט כל פעם אומר אני פתוח לכאן או לשם. אני לא בטוח שהחיבור הזה יעשה טוב לשניהם, אלא יותר ינטרל את הייחודיות של כל אחד ואחד מהם. אני אישית לא רוצה שהם יתחברו, אני חושב שטוב שהם ירוצו בנפרד ויחדדו עמדות. אני טועה בכלל לגבי סער. תראו, אנשים שבאים כמו אלקין ואומרים, טעינו והיינו ועשינו, ויום אחרי זה עורקים למפלגה נגדית ורק לא ביבי. אני אומרת, אנשים כאלה שחוזרים בתשובה, אולי שילכו לתקופה למדבר הפוליטי, הרהרו במעשיהם, יעשו חשבון נפש. למה את לא אומרת את זה לגנץ? ואז יחזרו, אני אומרת את זה, אני אומרת, גם לגנץ אני מסכימה. ולמה את אומרת את זה לליברמן, שחתך גם כן מצד לצד בכל הזדמנות? כי ליברמן היחיד, סליחה, שעמד במילתו. איזה מילתו? לא הצטרף לקואליציה. ליברמן במועד א' אמר שהוא יושב רק עם נתניהו, על מה את מדברת? עמד במילתו, לא ישב עם נתניהו. אבל הוא אמר שהוא יישב, זה בדיוק כאן שהוא לא עמד במילתו. אבל לא ישב, אמר ולא ישב. אז אם הוא אמר שהוא יישב ולא ישב, אז הוא לא עמד במילתו. סליחה, תיתן לי לסיים. יש שקרים שמותר, יש שקרים שאסור. לא רק זה, גם... אני מעריץ את האקרובטיקה. גם הנקודה של החיבור עם החרדים. הרי מה יקרה? נצביע סער? אז יהיה לנו ליכוד ב', אז יהיה לנו את אותו סיפור, יחזיקו אותנו החרדים, חזרנו לאותו גלגל, יקבלו מה שהם רוצים. כל הקומבינות הפוליטיות שלו ליברמן עשה עם אריה דרעי, על מה את מדברת? פתאום הוא נהיה אנטי חרדי? עשה, והיה במדבר הפוליטי, היה בקואליציה. איזה מדבר פוליטי? מה יצא לנו מהדבר הזה? אני באמת שואלת את עצמי. כל החוזרים בתשובה הגדולים, מה קורה? השתלטתם לנו על המיקרופון, תודה. קודם כל בדוק מה שאמרת קודם, בדוק לאורך שנות קיומה של מדינת ישראל, אף חיבור לא הניב תוצאה יתרה.
תמיד הצפי של שתי המפלגות ירד כשהם התחברו ביחד. אני גם לא חושב... למה? אבל כחול לבן? לא, גם לא, גם לא, גם. היית בודק לצפי המקורי של לפיד, הצפי המקורי של כחול לבן. זו שאלה, זו שאלה. אבל שם זה צפי תיאורטי. כשאת מדברת שתי מפלגות שחברו, תמיד ירד. אגב, בדקתי את זה פעם מבחינת הזה, זה בערך בין ירידה שבין 10% ל-25%. זה רק הסדר גודל. יש לזה גם היגיון, אבל מילה אחת על הנושא הזה של השר בנט וזה, ועם כל אהבה באמת לשניהם, אני לא חושב שהם שווים 25 מנדטים, לא ביחד ולא לחוד. קשה לי לראות כרגע עם חניון, הרבה מנדטים יושבים שם. אגב, היום גדעון סער הוציא איזה קמפיין שהוא יעשה אוניברסיטה בגליל, ואז התברר שאלקין מנה הקמת... הוא חיבל את זה עם חיפה, היה שם איזה קומפיין משהו. שאלה יהיו הזגזוגים בפוליטיקה הישראלית. הוא אמר שתהיה בחיפה. שאלה יהיו הזגזוגים בפוליטיקה הישראלית. אני דווקא לא כזו נחרצת בקשר לחיבורים, לגבי האם השלם גדול מסך על הקו עם לב. אני דווקא חושבת ששאלת העיתוי היא מאוד קריטית. אני לא פוסטלת את זה, אם כי אני רואה הבדל בין השניים, ובייחוד המעמד שבנט הצליח לקנות לעצמו באמת של לשון המוזניים. אני עדיין רואה אותו כלשון המוזניים, והוא יאבד את זה ברגע שהוא יתחבר. איך בנט לשון המוזניים? מצייץ. טוב, ברק רביד, המיליארדר, ליל הקזינו, המגה תורם של טראמפ, התומר של נתניהו והבעלים של ישראל, של דלון זנבנט בגיל 87. טוב, כל הטוויטר היה עליו היום. כי כשמת סייבר ריקת, אז הוא כתב עליו, יהי זכרו ברוך. Yeah. תומך השלום, מי ששלום, וכל מיני כאלה. ופה מת בן אדם שהוא מגה תורם למדינת ישראל, תרומות, פילנטרופ, למי בתי חולים, נחצה, הציל את הדמוקרטיה הישראלית מנוני מוזס, כן? הציל את הדמוקרטיה הישראלית מהציפורניים של נוני מוזס, ובסוף יש כל מיני תגובות של לא רוצה להגיד, טוב, פשוט אין מה להתייחס לתגובות של השמאל. תראה את כל הכותרות, אלה הימורים, אלה הימורים. זה כאילו להכניס לנו איזו קונוטציה שמדובר באיזה עבריין או באיזה... צריך לזכור, קודם כל, הוא עשה את עונו בצורה נקייה וחוקית, ויותר חשוב מזה, אפשר לחשוב, כן, שכל היהודים בהיסטוריה התפרנסו רק ממכירת תפילין, כן? אבל הכי חשוב זה מה הוא עשה עם הכסף שלו. מה שהוא בחר לעשות עם הכסף שלו. הלוואי שכל יהודי בעולם יעשה את אותם דברים. להשקיע את זה כאן. ולהקים איתו. להשקיע את זה בדמוקרטיה הישראלית, בחינוך, בתרבות, בבריאות. הלוואי, הלוואי שיהיו עוד יהודים שעשו את זה. אני הייתי לוקחת את אחרי מות קדושים אמור. יאמר לזכותו. רגע, בתיה, שנייה. תל אביב, מה קורה פה היום? אני לוקחת את אחרי מות קדושים אמור במובן הכי רחב. לא רוצה אפילו להתייחס להימורים, לא הימורים. בוא נדבר פה רק במעלות שלו, ולא רק כסף. כסף ותמיכה ואהבה גדולה לישראל. תגלית, תגלית. שמעתי היום את מנכ״ל תגלית אומר, זה לא שהוא חיכה שאני אבקש. הוא בא והקדים ואמר לי, כמה אתה צריך? מה אתה צריך? עוד כמה אנשים אתה רוצה לה? איזה יופי. בוא נדבר רק על זה. רגע, ועוד פרט אנושי אחד שראיתי וחייבים להזכיר לזכרו. בקורונה, נחשף היום, הוא ציווה לשלם לכל העובדים שלו, עשרות אלפי עובדים, משכורת מלאה, הם לא עבדו, משכורת מלאה לעשרות אלפי אנשים. כן, בתיה. תראו, מבלי להפחית במעלותיו, יהודי חם שתרם, ללא ספק, יאמר לזכותו, צריך להגיד עוד זכות אחת, שהוא שם על השולחן את הקשרי תקשורת, הון, שלטון. כן, כי לפני שהוא הגיע לא היה קשרי הון, שלטון. לא, בוודאי שהיה. אבל ברגע שהוא הקים את העיתון ועמד מאחוריו את ישראל היום, הדברים היו ברורים, הדברים נחשפו באופן גלוי, ועכשיו אנחנו יודעים כאזרחים שאנחנו בסך הכל פיונים של הדבר הזה. אנחנו יודעים שכל כלי תקשורת שאנחנו צורכים עומד מאחוריו ספונסר, ויש מאחוריו... כן, בהחלט. אוקיי, מעולה, יפה. כן, אני חושבת שיאמר לזכותו... אז הוא באמת עשה מעשה מבורך. רגע, סליחה. אני חושבת שיאמר לזכותו שהוא שם את הדברים על השולחן, וברגע שהיה עיתון מטעם, מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד צבוע, אנחנו גם יכולנו לראות את הקשת בכלל של כל העיתונים, ואיך ככה השיטה עובדת, ואנחנו היום הרבה יותר זהירים, הרבה יותר חכמים, צרכני תקשורת מתוחכמים. עכשיו הייתה תקשורת אובייקטיבית עד ששלדון אדלסון הגיע. טוב, תשמע, אתה רואה את סדר העדיפויות של העיתונאים בטוויטר, עיתונאים, סליחה, אין עיתונאי שמאל, יש עיתונאים, יש רק עיתונאים ימנים. הדבר הזה הוא פשוט מבחיל, אתה יודע, החמאה שמרוחה להם על הראש, זה מזעזע, ואפרת, אני רק אחדש לך בשמאל, אחרי מות מחבלים, קדושים אמור. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקה שנייה של פרסומות, ונחזור אחר כך, תהיו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. מאוד אמיצה של השופטת בבית משפט המחוזי בלוט. יש שופטים בלוט, ואני מאוד מברך,
ופסיקה מאוד חשובה, מסר מאוד חשוב. המסר הזה בעצם שולח את הפח, את הסרט של מוחמד בכרי, ג'נין ג'נין, לפח של ההיסטוריה. טוב. ג'נין ג'נין, ברוך השם, מאבק של 19 שנה, הלוחמים לא ויתרו, שזה מאבק מדהים, כן? חוץ מהקרב הנוראי שהיה להם שם בג'נין, שאיבדו את טובי הלוחמים, את טובי החברים שלהם, 19 שנה הם לא ויתרו, ובאמת צריך להצדיע להם על מה שהם עשו. באתי, אני רוצה להתחיל דווקא איתך. אני מקווה מאוד שכל מי שתוקף את בית המשפט, חזור ותקוף, יראה שיש שופטים, במקרה זה בלוד, כן? אבל יש שופטים שעושים דין צדק, ואני רוצה לראות עכשיו פרגון מקיר לקיר של הימין לבית המשפט על לחיזוק מערכת המשפט הישראלית. את מתבלבלת, זה לא שופטי העליון. לא, זה שופטי בית המשפט שלום, נדמה לי. אין טענות לשופטי בית המשפט השלום, רק לעליון. לא, לא, אני רוצה לראות חיזוק של מערכת המשפט. אנחנו מחזקים, אוקיי? קבל את האמת ממי שאמרה. חיזוק מקיר לקיר. גם הם יכולים מדי פעם להיות צודקים. תראו כמה חשוב הדבר הזה. תראו, שמעתי היום חופש הביטוי. צריך לזכור שגם בדמוקרטיה הזכויות אינן בלתי מוגבלות. עם כל הכבוד הזכות לחופש הביטוי, הוצאת הדיבה היא לא חלק מחופש הביטוי. אני לא יכול בשם חופש הביטוי להוציא דיבה של אנשים, או חלילה לקרוא, לפגוע באנשים או דברים מהסוג הזה. מה שעשה מוחמד בכרי בסרט הזה, זה סרט תעמולה אנטישמי, אם את רוצה, אני מקווה שפה תסכימי שזה אנטישמי, להסית נגד חיילי צה"ל, וברוך השם הגיע הצדק סוף סוף אחרי 19 שנה. אני חושבת שזה לא רק הניצחון של הטובים, ולא רק הניצחון באמת של המשפחות, זה ניצחון של כולנו. מה שנקרא, תדע, כל אם עברייה, לא רק שהיא מפקידה את בניה בידי מפקדים ראויים, אלא היא מפקידה את בניה בידי מדינה ראויה. אני חושבת שזה באמת יום גדול, והכי מפרגנים, בהחלט מפרגנים. שני דברים, שתי הערות בנוגע למה שאמרו פה. קודם כל, בתיה דיברה על שיש שופטים, סוף סוף נמצא שופט זה. מעניין אותי אם השופט הזה יתקדם לעליון, אם יש סיכוי שנראה אותם יתקדם אחרי הפסיקה הזו. אבל הדבר היותר משמעותי... לעשות לך ספוילר, אבי? לא, לא התקדם, כן, אני גם מנחש. והדבר השני התקדם. זה הנושא של ההוצאת דיבה. כולם פתאום תשמע את כל אבירי החופש הביטוי. לפני יומיים דיברתם על חופש הביטוי כשחסמו את טראמפ, הם גם צעקו ככה, גם הפריע להם חופש הביטוי. לא, זה בדיוק אותם אנשים. פתאום זה מציג להם וזה לא. לסתום לבן אדם את הפה, להוריד לו את החשבונות מהיוטיוב, מהטוויטר, מהפייסבוק. ושם הוא לא ידבר, זה לא שסותמים לבקרי את הפה. זו בדיוק האקרובטיקה שאנחנו מדברים עליה כל הזמן. אומרים, יש פה צאת לשון הרע, את זה אתה לא תשדר, זה עבירה פלילית. זאת עבירה פלילית. אני מנותק מהמציאות, אני לא קשור למציאות. את זה הוא לא מוכן לעשות. כן, דרור. זו בדיוק האקרובטיקה שאנחנו מדברים עליה. שים לב, מי מצדד במוחמד בכרי? זה פשוט לראות איך זה, איך ההתפלגות. מי מצדד בו ומי צידד בסתימת הפיות לטראמפ. עכשיו צריך להבין שיש פה הבדל מהותי. זה לא שאלה של חופש הביטוי. כי עם כל הכבוד, אם אני, ינון, אומר לך בטלפון, לא יודע מה, מוציא דיבה על אבי חלילה או על אפרת, אז זה לא אומר שפרטנר או סלקום עכשיו ינתקו אותי מהמערכת שלהם. אין קשר. אם אני מפרסם את זה בפומבי, כבר סיפור אחר, וגם אפרת וגם אבי יכולים לתבוע אותי. אז הם... תרקו מפה! מה היה איתם? עצוב, באמת עצוב. אני אגיד לך משהו, אתה יודע, מי הלך לעשות און פוליטי היום על הסיפור הזה של הפלגים הקיצוניים? נו, החבר של בתיה. ליברמן. עכשיו, מה שכולם שוכחים, ליברמן, בזמן שכל הציבור החרדי נידה את הקבוצות האלה והתרחק מהם, ליברמן הלך לבקר אצל ההנהגה שלהם. הוא נתן להם לגיטימציה גם בתקופות הכי קשות כדי לנסות לסגור איתם איזה ברית פוליטית, לסדר איזה דיל. האיש הזה, הוא באמת, אין לו עקבות ואין לו שום זה. לגבי מה אני... תגיד, לא מבינה. שנייה, בתיה, שנייה. זה קבוצות, זה הפלגים, יש תערובת כזאת. הפלג הירושלמי וחלקים מהעדה החרדית. זה כזה ייחוד אינטרסים של... כן, בתיה, כן. באמת, עשבים שותים. תשמעו, רבותיי, לא, יש פה תופעה, יש פה מקרה קצה שמצביע על המרכז החרדי. אנחנו, אין אכיפה, זה שנתניהו, שבא גמזו ואומר, בוא, רגע, סליחה. כשמדברים על אכיפה, לסגור ערים חרדיות שאין שם ציות או שיש שם תחלואה גבוהה ולא עושים את זה מסיבות פוליטיות כי נכנעים להנהגה החרדית, אז למה שלא נקבל תופעות כאלה? אין, אבל רוב המוסדות עכשיו סגורים. למה את אומרת את זה שזה מלמד על המרכז החרדי? לא בכלל, ובעיניי טענות כאלה הן מסוכנות לא פחות. מישהו פה מתווכח איתי על האי ציות החרדי. הן מסוכנות לא פחות. רבותיי, יש להם כללים משלהם. זה לא העניין. טענות מאוד קשות, זה פלגים קיצוניים. יפה מאוד. בתיה, היית בשוליים בבר מיון. אנחנו, אתם מבינים ש...
אנחנו נכנעים מיום ליום לתכתיבים של החברה החרדית, שאגב זה פועל נגדם. זה נגדם, כי מה שעושים המנהיגים זה קודם כל פוגע בציבור שלהם, והם מלבים את הדבר הזה כדי שהם יהיו תלויים בהם. ולכן, אם אנחנו לא נדרוש פה כללים וכללי ציות, אנחנו נגיע לתופעות האלה. אני מאוד מוטרדת מהפגיעה במארג העדין והרגיש עם החברה החרדית. אלה אמירות מסוכנות. אני רואה את התמונה האחרת לגמרי. יש פה תופעות קיצוניות מסוכנות שלא מלמדות על הכלל. ואני חושבת, אין ספק שהאכיפה צריכה להיות אחידה, וגם הסיקור צריך להיות אחיד, והביקורת צריכה להיות אחידה, ואני לא רואה שזה קורה באותה מידה. בעיניי צריך מאוד להיות זהירים באמירות שלנו. רור? תראי, בתיה, מה שאמרת מקודם, יש בו קשר לוגי, כי אם הם קצה, הם לא יכולים להעיד על המרכז, כי אם הם היו מעידים על המרכז, הם היו מרכז, אז הם לא יכולים, קצה לא יכול להעיד על המרכז, יש בו קשר לוגי. אבל, לגופו של עניין, גועל נפש, מה שהחבר'ה האלה עושים, זה לא משקף את כל החרדים, זה כמו להגיד שנוער הגבעות משקף את כל המתנחלים, או המחבלים הערבים משקפים את כל הערבים. לא, אלה גועל נפש, המדינה צריכה להתנהג בהם בדיוק כמו כל אדם שעובר על הנחיות, בין אם הוא חרדי, ערבי, או סתם אדם פשוט. האם הם היו מעלים על דעתם לעשות את זה באירופה או בארצות הברית? הם עושים את זה שהם מתארים להם. גם באירופה וזה מתפרות ככה. אגב, רק היום שם. באירופה יש קבוצות אחרות שעושות את הדברים. האם את חושבת שגם הקומץ בבלפור גם מלמד על כלל הציבור משמאל? זה גם, זה כולם פורצים מחסומים ומתפרים? אז מה היא בעצם עברית רב-מגדרית? היא מערכת של אותיות עבריות חדשות. בעצם הצבתי אותיות נוספות לשפה העברית, שמאפשרות כתיבה וקריאה רב-מגדריות. עבדתי עם האותיות הקיימות, עם האלף-בית העברי שלנו, ועל בסיסו פיתחתי אותיות חדשות. בעצם לא גופן חדש, לא פון חדש, אלא אותיות חדשות. תדמה. מה נעשה עם כל הטוב הזה שנשפח עלינו? כאילו, מאיפה זה מגיע? איזה יופי, נכון? מקסים בעיניי, באמת מקסים. מה מפריע? מה ממציאים לי עכשיו אותיות חדשות? מה מפריע? מה עכשיו ממציאים לי אותיות העברית? לא ממציאים, זו עברית! העברית זו שפה מקודשת. אל תתבלבל. זו שפה מקודשת. לא נוגעים בשפה מקודשת. לא נוגעו בשפה, השפה אותה שפה, רק נותנים מקום גם לנשים. ומי כמוכם יודע טוב מאוד ששיח, ששפה מייצרת תודעה, תודעה מייצרת מציאות, הנחחת נשים זה לא דבר פסול, מקסים, יש לי חלום, רגע. אפרת, מעולה, הצדקה היחידה לאייטם הזה זה שעוד חודש וחצי פורים. זה הכיוון היחיד שיש לי. אפרת, תענוג, שנייה באתי, אפרת, תענוג מה שאמרת. כי בדיוק, תענוג בדיוק מה שאמרת, כי את יודעת, הפילוסוף פרנץ פנון, הנאו-מרקסיסטי, שזה בלשון של היום שמאלני, אמר שבאמת השפה היא גורמת להבניית המציאות. מקסים. באמצעות השפה אתה יכול להכיר את העולם הפנימי של האדם. למשל, מי שאומר הגדה המערבית, אתה מבין באיזה צד הוא שייך. כשאתה אומר, הנאשם מבלפור, תבין אותו. מה רב המציאות שיש בנשים? שנייה, רגע, שנייה, שנייה. מה רב המציאות כזו? שנייה, רגע, אפרת. שיש בסביבה הציבורית שלנו נשים. אפרת, שנייה. מה הבעיה? שנייה, אז אני עונה. אז שנייה, רגע. אבל רגע, שנייה. אפרת, גבר מדבר כרגע. אז מכיוון שהשפה אכן מבנה מציאות וחושפת וחושף את העולם הפנימי של אותו אדם, זה בדיוק מה שכל החוגים האלה למגדר מנסים לעשות. הרי מה זה מגדר? מגדר זה לא מילה נרדפת לסקס, מהמילה מין. מגדר זה כל אחד יכול להגדיר את עצמו, אני יכול להגדיר את עצמי עכשיו אישה. זה מה שהיא מנסה לעשות. זה בדיוק העניין של אובדן ההבחנה בין אמת לשקר. בין אובדן בין אוהב לאויב. זה בדיוק העניין. זה מה שהשמאל כל הזמן נופל בו, מאבד בין אוהב לאויב. מדהים אותי האוטומטיות והחפיפה בין זה שאני ימני קיצוני ואני אנטי מגדר ואנטי נשים ואנטי פמיניסטית. מה זה מגדר? אני לא אנטי, מה זה מגדר? אבל רגע, אני רק רוצה להגיד לינון. אני מגדיר את השולחן הזה בתור מרצדס, אז מה, הגדרתי אותו. לינון, אני מזכירה לך שלפני 100 שנה אליעזר בן יהודה החיה את השפה העברית ואף חילן אותה. אנשים שדיברו כמוך, האנשים שדיברו כמוך לשפת יומיום, אנשים שדיברו כמוך שלא נוגעים בשפה העברית כי שפת קודש, זה היו החרדים שעד היום מדברים, רגע, עד היום מדברים יידיש. למיטב ידיעתי אתה מדבר עברית. אבל היא ממציאה פה אותיות. איזה חרדים את מכירים? היא ממציאה אותיות. אוקיי, הגרפיקה החדשה שלכם. הוא לא המציא אותיות. יש לה דינמיקה משלה.
יש אבל אליעזר בן יהודה לא אמר ששולחן זה כיסא. רגע, הוא לא אמר שטוב זה רע. דרור, שנייה, יש איזושהי אבולוציה טבעית שבה השפה מתפתחת, וזה טוב וחיובי, ואנחנו יונקים מילים חדשות לתוך השפה, ומן הראוי לעשות את זה, אם בדרך המטרוללת, כמו שהיא מציעה. בתיה, לא רוצה להביך, אבל יש בפמיניזם שני זרמים מרכזיים, שאחד מהם בעד לטשטש את ההבדלים בין מגדרים, ואחד בעד להפריד, לחדד את היתרונות של הנשים, ואת היתרונות של הגברים. כאן זה טשטוש, זה להרבב. אפשר לכתוב ברוכות הבאות, יש הרבה זרמים לא רבים. אתם רוצים לכתוב בין אנשים, תכתבו לנשים, הכל בסדר. לא לייצר כזה... אם את השונות ואת ההבדל, אין פה שום טשטוש. פשוט נותנים הכל לכולם. חברים, עצם המילה מגדר מאפשרת לאותו אדם להגדיר את עצמו מה שהוא. אני יכול להגדיר שיש שלג בחוץ. זו הגדרה שלי. לכן זה כל הטשטוש. תלמדים איזה מגדר, מה זה ג'נדר ומה זה סקס. אבל ממה אתם מפחדים? מצייץ. זעם בעקבות החלטת השר אלקין על הקמת... חבר'ה, התעסקנו בזה, נו, הכנסנו את זה בזה על אלקין. על... שר. אז בואו נצא להפסקת פרסומות, מה אתם אומרים? יש עוד משהו לפני הפרסומות? תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו... תכף 10, בואו נמשיך. אוקיי, הנער שרצח את כל בני משפחתו בעין כרם לפני 35 שנה, פוטר מעבודתו הבכירה. שמו של רוצח הוריו ושתי אחיותיו בפברואר 86, החל להתפשט ברשתות החברתיות, אף שהוא אסור בפרסום. החברה שבה עבד בתפקיד בכיר הודיעה על עזיבתו בהסכמה. מה שקרה, איילה חסון עשתה בחדשות 13 כתבה עליו, שבעצם מה שקרה הוא נעלם כביכול מהעין הציבורית, אבל בגלל שהוא לא הורשע ברצח אלא בהריגה, הוא ירש את כל הכסף של הוריו שהוא רצח, של כל משפחתו, את הבתים, את הבית, בתים, לא יודע מה, כל הכסף, כל הדברים, והמשיך את חייו כרגיל. ואז נוצרה איזה סוג של סערה ציבורית ברשתות, וזה הוביל לפיתוריו. מי רוצה להיות ראשון לדבר על הנושא הזה? בבקשה. אבי גרינצאי, כן. אני קצת בקונפליקט בסיפור הזה, כי אתה יודע, מצד אחד אתה אומר, זה המודל של הרצחת וגם ירשת, ובוא, ובסך הכל, אתה יודע, כי יהודים, הוא כבר היה בגיל שיש לו אחריות למעשיו, בגיל 15, הוא לא היה משוגע, הוא לא היה זה, והאיש רצח את המשפחה שלו, וזה נתפס רע. מצד שני, אתה יודע, אחרי 35 שנה, מישהו בא ומציף את זה פתאום, וזה כאילו, אתה יודע, להרוס לבן אדם שכבר יצא ממה שעשה, לא יודע אם שילם על מעשיו ועד כמה, לבוא כאילו לעשות לו איזה גל שני כזה, ולקבור, יש לו בטח משפחה כבר היום, והכל, להרוס גם להם את החיים, לא יודע, לא נראה לי ראוי כל כך. אני מסכימה ששאלת האיזון פה היא לא שאלה פשוטה, באמת, בין הזכויות שלו לבין האינטרס הציבורי. מרגיש לי בשים לב לנסיבות, כי באמת אי אפשר לקבוע פה איזשהו כלל גורף, בשים לב לנסיבות, אז כן, גם העונש המינימלי וגם עוצמת המעשה וכל הנסיבות שתוארו פה, אני יכולה איפשהו להבין ולקבל את זה, אבל אני חושבת שזה מעלה פה עוד שאלה שדובר בה הרבה שבוע, כל נושא של הזכויות הסירים. אני חושבת שזה באמת שאלות מאוד מאוד קשות שקשה לבצע בהם את האיזון. אוקיי, תל אביב. תראו, זה רק מראה כמה הערך של צנעת הפרט במדינה דמוקרטית, והערך של באמת הוא משמעותי, גם בעידן הרשתות החברתיות וכל הדבר הזה, שמאוד קשה לאכוף את העניין ולשמור, אם זה לא היה נודע ולא היו שומרים את שמו ולא היו מפרסמים את שמו, הרי הדבר הזה היה נגרע ממנו. עכשיו, אני לא רוצה לנקוט עמדה ביחס לאם יש לו זכות לעבוד אחרי 35 שנה, אבל מה שזה אפשר לקחת מהסיפור הזה, כמה כשיש איסור על פרסום, זה דבר ראוי ונכון ויש לאכוף אותו. תראו, חברה פרטית יכולה לעשות מה שהיא רוצה, אנחנו לא יכולים באמת לבוא אליה בטענות, זו חברה פרטית. אבל יש פה באמת שאלה, ובאמת שהיא שאלה מאוד קשה ומורכבת, כמו שאמרו פה לפניי, האם אותו אדם שעשה את המעשה המכוער, הנתעב הזה, וגם כמו שאתם אומרים, רצח וגם ירש, האם עד סוף חייו, עד שהוא ימסור את נשמתו לבורא, הוא צריך להיות מורחק מהחברה, מצורה או משהו כזה, בעייתי. טוב, בואו נמשיך. עוד לא מדמיין זקן כמו שלי אצל חיילים, מוזמנים לנסות, אבל זה זקן יחסית נדיר. חיילים רוצים זקן קצר, שיעלום אותם. חיילים שבעצם מרגע שגדלו להם שערות על הפנים, הם פשוט מכירים את עצמם עם זקן, ויהיה תקנים, כמו שיש תקנים לשיער, שזה עד אורך מסוים. ככה גם זקן, אפשר שיהיה מינימום ומקסימום. גם ככה זה קורה, והתקנות האלה כבר קיימות בצבא, פשוט צריך לאכוף אותם.
טוב, חיילים פנו לרמטכ"ל שהם רוצים זקן, מה אתם אומרים? אני אומרת שאני מבינה את הנתון שפרסם המכון הישראלי לדמוקרטיה על ירידת האמון בצה"ל. כשאנחנו מתעסקים בסוגיות כאלה ונותנים להם פומביות, אני יכולה להבין את זה. חברים, משעמם להם, פחות משעמם לנו. לא נעים לי להרוס, את יודעת, מבחינה דתית... שנייה, באתי, שנייה. מבחינה דתית, הנושא של זקן הוא מאוד מאוד מינורי ובסולם הערכים הוא מקום מאוד נמוך, ואפילו אלה שכן רואים בזה עניין בגידול זקן, זה, כשזה מקום של פיקוח נפש או של הצלת נפשות או מקומות כאלה, זה בכלל לא שיקול. לא בא לי כאלה להתערב, אתה יודע, למי שכן זה ולא, אבל ברור שאם זה מטעמי יופי וזה מפריע זה, אז זה בכלל לא רלוונטי, וגם מטעמי דת, יש דברים חשובים יותר כשנחמים להגנה... ואם זה מטעמי מצפון, אז הזקן הוא... אז זה מעל הכול. זה מוסרי, כן, בתיה. במדינה יהודית שגזזו, שאנחנו מכירים את הסיפורים, שגזזו לאנשים זקן ופאות, אי אפשר לאסור על אנשים לגדל זקן, אם זה המראה היהודי שבו הם בוחרים, ובטח אם אנחנו רוצים שהצבא יכיל את החרדים ועוד אוכלוסיות מגוונות, אי אפשר לאסור על גידול זקן. הנושא, תראו, אישית אני לא אוהבת שיער על הפנים, אבל זה עניין של טעם אישי, מדינה יהודית לא יכולה לאסור דבר כזה. פרור. נכון. הצבא שלנו מתעסק בהמון שטויות, וזו אחת מהם. הצבא צריך פשוט לקבל החלטה. אם גידול הזקן אינו פוגע מבצעית ביכולת של החיילים, מה הבעיה? שיגדל את זה מטעמי יופי, מטעמי מצפון, איך אכפת לי? אם זה טוב לו, לבריאות, כל עוד הוא חייל טוב. טוב, יאללה, בואו נמשיך. הנהלת בתי הדין הרבניים פרסמה נתונים לפיהם בשנת 2020 חלה ירידה במספר הזוגות שהתגרשו לעומת השנה שקדמה לה. זאת למרות מגפת הקורונה, הסגרים והמצב הכלכלי במדינה. לפי הנתונים, בשנה החולפת התגרשו בישראל 11,076 זוגות, לעומת 11,451 שהתגרשו בשנת 2019, ירידה של 3%. כמו כן, בבתי הדין נפתחו 3,852 תיקי גירושין בסכסוך, לעומת 4,158 תיקים כאלו שנפתחו ב-2019, ירידה של 7%. הנה, יש חיסון משפחתי. רגע, פה, ינון, אני חייבת להתחיל. רגע, פה זה המומחיות שלי. יש פה הטעיה מוחלטת. הרי הנתונים של המתגרשים של 2020 הם בכלל לא כתוצאה מהקורונה. זה בעצם אנשים שהתחילו הליכים לפני אולי 5 ו-6 שנים והתגרשו, את הגט הם קיבלו ב-2020. אז א', זה לא מעיד על שום דבר בהקשר הקורונה. אבל גם בפתיחת תיקים יש ירידה. גם בפתיחת תיקים יש ירידה, יפה, אבל יש לנו כן עלייה במקרי אלימות במשפחה. וזה אנחנו יודעים מפרסומים עכשוויים, בעיקר של עמותות שמדברות על עלייה חדה בדיווחים על אלימות במשפחה, מה שמעיד שאין קורלציה בין אלימות לבין פתיחת תיק גירושין, כי אולי הרבה פעמים מפחדים שהאלימות תתגבר כאשר נפנה לבית הדין הרבני ונפתח את התיק, וזה בהחלט צריך לתת לנו הערת הזרה. אתה יודע, המחקרים האלה כל פעם, כמו אתמול של המכון הישראלי לדמוקרטיה, מזכיר לי את המחקר שפעם עשו וגילו שאצל ילדים כמה שמידת הנעל יותר גדולה, ככה הילד יותר חכם. ולכן המסקנה המתבקשת זה משהו שיש לו מידת נעליים גדולה, הוא יותר חכם. לא הגיל של הילד שכתוצאה מכך מידת הנעליים שלו היא גדולה. לכן כל הדברים האלה זה באמת נתונים שאפשר לשחק איתם, לעשות מניפולציות, לא קונה את זה. אני לא מאמין כל כך בהלוואי, אתה יודע מה, הלוואי שזה נכון, שזה השפיע לחבר את המשפחתיות וזה, אני לא מאמין, אני חושב שאנחנו נראה יותר גירושין בשנה הבאה. נראה לי שזה גם קשור לזה שבתי הדין הם מושבתים, יחד עם כל מערכת המשפט במשך תקופה, אז דברים נדחו. גל הסגר. כן, אז דברים נדחו והיו יותר איטיים. גם אני חושבת שאי אפשר לגזור מסקנות מהנתונים האלה, ואני מצטרפת שלצד הירידה, כן או לא, ימים יגידו, יש עלייה מדהימה מאוד באלימות נגד נשים, ולא פעם אתם מציינים פה שזה בעיה של החברה הערבית. אז אני רציתי להזכיר לכם כמה שמות, מיכל סלע, אריאלה גרינברג, אוקסנה סימנוביץ', מאיה וישניאק, ילנה יצחקוביץ', טטיאנה חייקין, אסתי אהרונוביץ', מריה טל, לא מהחברה הערבית. חברים, זו בעיה קשה ומדהיגה שתופסת תאוצה מדהיגה עוד יותר. אוקיי, טוב, בואו נתקתק. אני אעשה את זה קצר, כי העובדות מדברות בעד עצמן. צלש גדול לבית ההשקעות פסגות על כך שביצע שינוי במדיניות ההשקעות שלו וקבע שהוא לא יתמוך בדירקטוריון שיש בו פחות מ-20% נשים.
צעד מבורך לגמרי, ואני מאמינה שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. צריך נשים סביב שולחן הדירקטוריון. המחקרים מראים איך הביצועים עולים, איך הרווחים ומחיר המניה עולה. שפו גדול, ואני מקווה שעוד הרבה ימשיכו את הצעד המבורך הזה. דור, אני קורא מכאן לממשלת ישראל. סגרתם לנו את הכדורגל לשבועיים הקרובים. סגרתם אותנו גם בבית. אין לנו באמת מה לעשות בבית. אנחנו רוצים שתחזירו לנו את הכדורגל, תחזירו לנו את המתח, את האווירה הטובה הזאת שיש לנו כל שלושה, ארבעה ימים משחק בגלל הקורונה. אין באמת השפעה של הידבקות כי אין קהל. בסך הכל אותם שחקנים ואותם מאמנים מתאמנים ביום יום. אין סיבה שהם לא ייפגשו פעמיים בשבוע למשחק מול קבוצות יריבות ויתנו לנו עוד טעם לחיים בסגר הזה. דווקא בימים שסוציאליסטים ושודדים מסוגים שונים מרימים את הראש ומתחילים לנפנף בכלכלות הסוציאליסטיות כאילו הם הפתרון לקורונה או לכל דבר, אני ממליץ בחום על ספר שנתקלתי בו לאחרונה, של יזמות ותחרות של הרב פרופסור קירסנר, ספר של הוצאת סלע מאיר, ספר מצוין וקצת מחכים ופותח ראש בכל מה שקשור לכלכלה. כן, בתיה. אני גם בענייני נשים, אנחנו עכשיו במערכת בחירות, כל מפלגה תציע את הרשימה החשובה שלה, נשים וגברים לא להצביע למפלגות שמדירות נשים מהרשימות שלהם, זה דבר שלא מקובל בחיים היומיומיים שלנו, אין סיבה שזה יהיה מקובל גם בפוליטיקה שלנו, הרי גם החרדים שיש להם מפלגות שמדירות מדירות נשים, גם הם יודעות לשלב תודה. נשים כשהם צריכים. אז טקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאפרת שועמיל דסיימר, לאבי גרינצייג, לבתיה קהל הדרור, לדרור קפח, תודה לכם כאמור, אנחנו בעזרת השם, תהיה פה גם אחר בשעה 9, ובינתיים, ב-10 וחצי תהיה פה עדן הראל, ועכשיו גיל ססובר, מה נשמע גיל ססובר, אוהב אתכם.